ההרצאה היום תהיה על שימוש בעצם בג'ן AI ברובוטיקה, גם LLM וגם לא. הבמה שלו. טוב, תודה רבה דיון. אז בניגוד לדניס, עברו כמה שנים מאז שכתבתי קוד, אז לא יהיה כאן קוד במצגת הזאת, אבל יהיו כמה פרומפים. ובואו נתחיל. אז אני אתחיל עם אולי תזכורת מהמצגת של דניס. כולכם אולי זוכרים אותה, היא הייתה מאוד מאוד קשורה לעולמות שלנו, וזה הסרטון הזה. אז היה לו אודיו. אני לא אחזור על כל הסרטון, ראינו אותו כבר, אני רק אגיד שזה לא בכדי הסרטון שבלי לתאם גם דניס וגם אני בחרנו לפתוח איתו את המצגת, כי זה פשוט נראה וואו, זה פשוט העתיד, יש פה סצנה מדהימה, רובוט שפועל בצורה מאוד מאוד חלקה, יומנויד, השיחה איתו היא באנגלית קולחת, הוא עונה בצורה אפילו ככה מכניס, יש לו קול טיפה צרוד כזה, קצת לי מזכיר את בטר קול סול, הוא אפילו ככה עוצר מדי פעם והוא קצת כזה לא בטוח בתשובות שלו. זאת אומרת, התחושה היא ממש לכאורה כאילו בן אדם עומד מאחורי הקלעים ובעצם מקריא את הטקסט הזה, אבל הדמו הזה הוא אמיתי לגמרי. ואני עוד מעט אתייחס אליו, אבל אני באמת אגיד שתי מילים על עצמי. יש פה QR שדאגנו לחסות כדי שלא באמת תוכלו להגיע ללינקדאין שלי, אבל אתם יכולים לנסות. אז כמו שגיל אמר, אני אחד היזמים של חברת אינדו רובוטיקס, אנחנו בעצם מפתחים פלטפורמות אוטונומיות שיודעות לנטר מבנים מבפנים, אנחנו עושים את זה בעיקר על ידי רחפנים שנמצאים במחסנים, יכולים לנטר למטרות של אבטחה, למטרות של בטיחות, כל מיני דברים כאלה. ובאופן כללי אני גיק, מנהל כמה קהילות, ביניהן את הקהילה הזאת, ומשחק עם שטויות, במיוחד שמישהו מממן לי את זה. אז בעצם השאלה שאני מנסה לענות עליה בהרצאה הזאת זה מה אנחנו יכולים לעשות מחר בבוקר עם ג'נרטיב AI, לא משהו שהוא רחוק מדי, אבל מה כן היכולות שאתם יכולים עכשיו לחזור הביתה ולפתוח את את ה-GPT שלכם דרך Azure או דרך כל אחד אחר, או לא את ה-GPT, כל מודל מאומן אחר, ובעצם לעבוד איתו ולשלב את זה בתוך פרויקט רובוטי. אז אני מתחיל מהסרטון. בעצם מה שראינו בסרטון זה דוגמה מדהימה לעולמות הסמנטיק סנסינג, אני קורא לזה, understanding, ואולי, אני חושב, הדבר הכי חזק שראינו בתוך הסרטון הזה זה את ה-inner voice, הרובוט שבעצם מביא את התפוח ומתנהל שם מול הבחור שעומד מולו, בעצם מנהל איזשהו דיאלוג עם עצמו במוח. ומתי אנחנו בעצם נחשפים לדיאלוג הזה? אנחנו נחשפים אליו בסוף הסרטון, כשהאיש שואל את הרובוט, באמצע הסרטון הוא אומר לו, תעשה איזושהי משימה, תכניס את הניירות לתוך הקופסה, תאסוף את הזבל, ותוך כדי תסביר לי למה הבאת לי את התפוח. והרובוט יודע להסביר לו, זה היה הדבר היחיד שהוא אדיבל על השולחן, ולכן זה מה שאני הבאתי לך ואת זה מה שהעברתי לך. אז כשאנחנו מדברים על עולמות הסמנטיקה ברובוטים, אנחנו מדברים על היכולת של הרובוט בעצם להבין איפה הוא נמצא. זה כבר לא נמצא בקורדינטה X, Y, Z, והיא בתוך איזושהי מפה, אלא אני נמצא במטבח, אני נמצא בחדר מכונות צילום, אני נמצא במחסן, אני נמצא באזור מסוים במחסן, אני נמצא ליד מדף מסוים, זאת אומרת, אני מבין איפה אני נמצא. וברגע שאני גם נמצא במקום הזה, מצופה ממני משהו. מצופה ממני להתנהג באיזושהי דרך. מצופה ממני, אם אני במטבח, נניח, להסתכל, לראות שהכל נקי, שלא ישירו זבל, שלא ישירו צלחות על השולחן. יש איזושהי ציפייה ממני במה שאני אעשה,
מצופה ממני אגב לא להטריד את האנשים מסביב. זאת אומרת, אם אני משמיע איזשהו רעש, יש לי גלגלים חורקים או משהו כזה, אז כנראה שאני עדיף לא להתקרב לאזור הזה. וכנראה שהמפעיל שלי רוצה שאני אדווח על דברים שאני מוצא. אם אני רואה את הלכלוך הזה, אז אני אשלח לו איזשהו ריפורט, ואני אגיד לו, מישהו השאיר צלחת מלוכלכת על השולחן, קח את זה ובוא תשים את זה בתוך הכיור, או אולי אני יודע לקחת את זה ולשים את זה בתוך הכיור. אני עוד מעט אשתף אתכם את הדעה האישית שלי, שהיא לא בהכרח נכונה, אבל זו דעתי למה אנחנו נפגוש בעתיד, האם אנחנו נראה באמת יומנואידים בעתיד הקרוב, לא מדבר 100 שנה מהיום, אבל האם באמת נראה יומנואידים שיהיו מסביבנו ולכל אחד יהיה במטבח כזה עוזרת בית רובוטית שמכניסה כלים לתוך המדיח, או שאולי אנחנו נראה, נפגוש את כל המהפכה הזאת בצורה טיפה שונה, ואני עוד מעט אדבר על זה. אבל הדבר האחרון באמת שהזכרתי זה מה הרובוט שיודע בעצם ברמת הקונטקסט וברמה הסמנטית, מה הדברים שבעצם עומדים מולו. זה מטבח, אני רואה פה תפוח, זה כנראה תפוח שנועד לאכילה ולא קישוט, נניח של תפוח, כי אם הייתי רואה בסלון ליד הטלוויזיה קערה עם פירות, יכול להיות שהייתי מניח שזה פירות פלסטיק, ובכלל זה לקישוט. לא יודע אם למישהו פה בבית היה דברים כאלה, הייתה תקופה שזה היה נפוץ בבתים של עדות מסוימות. כאן זה איזשהו סרטון של גוגל, של כל המנוע שלהם שבעצם נקרא DeepMind. יש להם, אתם יכולים גם מחר בבוקר להיכנס, יש להם את הגיטה בקישור למטה, הנה מונולוג. בעצם מה שאנחנו רואים פה זה רובוט שמנהל איזושהי שיחה עם עצמו. את מבקשים ממנו, המפעיל מבקש ממנו, בוא תביא לי סודה. הרובוט מתרגם את הסודה הזאת לקולה, הוא יודע שיש פחית קולה, הוא מנסה להביא את הפחית קולה הזאת. איזשהו חבר נכנס קצת כדי לעשות את הסרטון מעניין ומפריע לו בתהליך הזה. הוא מבין, הוא מסיק שהוא נכשל במשימה שלו להביא קולה, ובעצם כל הדבר הזה שתיארתי עד עכשיו זה איזשהו דיאלוג פנימי שמתנהל במוח של הרובוט. זאת אומרת, הוא שואל את עצמו את השאלות ועונה בעצם את התשובה, נכשלתי במשימה. ואז הוא בעצם עובר לשלב של, אוקיי, אני לא מצליח להביא את הפחית הזאת, אתה רוצה שאני אביא לך את הפחית ההיא? ואז המפעיל מתערב ואומר, לא, אני רוצה שתביא לי בכלל פחית במקום אחר. ואז הוא נכנס למשימת חיפוש על דעת עצמו. זאת אומרת, הוא נכנס למשימת חיפוש ובעצם עושה את זה. אם תחפשו מה המקור של הסרטון הזה, יש הרצאה מאוד מעניינת שאני אעלה אחר כך למי שירצה מהכנס האחרון של NVIDIA, מה-GTC, שכל הדבר הזה התחיל מקווירי ב-ChatGPT כזה, איזשהו מנוע, איזשהו פאונדיישן מודל אחר, שבעצם ה-ChatGPT דיבר, אם דניס דיבר מקודם על פרסונה, אז אמרו לו, אני רובוט, יש לי גלגלים, יש לי זרוע, אני צריך להביא פחית משקה, מה הפעולות שאני צריך לבצע? ואז הוא החזיר, אם אתה רובוט ויש לך זרוע ואתה זה, אז אתה קודם כל צריך עם המערכת חישה שלך למצוא איפה יש פחית, אתה צריך לנסוע לשם עם הגלגלים, אתה צריך לקחת את הזרוע ולאחוז את הפחית ולהביא אותה, וכל הדבר הזה, מי שמתעסק ברובוטיקה, אז מבין שיש שם המון תכנון מסלול מאחורי הקלעים, תכנון מסלול של הזרוע, תכנון מסלול של ההנה בעצם, של הגלגלים של הרובוט. בעצם כל הדבר הזה היום נפתר לנו בכמה שורות טקסטואליות שאנחנו כותבים ומקבלים מאחורי הדבר הזה קוד ובעצם דברים שאנחנו יכולים להפעיל איתם את הרובוט שלנו. אז האמת שדיברתי על כל העולמות האלה, התכנון שלי של משימה הוא כבר לא מפה שאני מקליק עליה ואני אומר לרובוט לך לשם, אם אנחנו זוכרים את הרובוט שלנו מהבית למי שיש, אז הצורת פעולה של זה היא או אקראית, זאת אומרת, או שהוא באופן אקראי פשוט מכסה את הבית, או שהיום כבר המתקדמים יותר, הרובורוקים והדורות החדשים, יודעים לייצר מיפוי מקדים של הבית ומאפשרים לי ללחוץ על נקודה כלשהי ולבקש שהוא יבוא, ואני יכול לשים לייבל על הנקודה הזאת, הוא מנסה לבד אפילו לזהות שזה מטבח וללכת, אז זה הניצנים של הדבר הזה, אבל הרעיון שאנחנו יכולים, וזה לא עתיד חבר'ה, זאת אומרת, מה שאני מראה לכם פה זה דברים שאתם יכולים לקחת ומחר בבוקר לעשות, לייצר בעצם לרובוט הזה ולהגיד לו, לך למטבח. לך, כשאתה מסיים עם המטבח, לך לחדר השינה שלנו, וכשאתה מסיים לחדר השינה שלנו, לך תנקה את המיכל מים שלך, כי אני יודע שצפויה לך עוד הרבה מאוד עבודה אחר כך. את כל הפיקוד הזה, שפעם היינו צריכים לעבוד נורא נורא קשה, זה משהו שהיום אנחנו יכולים לעשות נורא נורא בקלות.
ואחד הדברים שאנחנו גם יכולים ליהנות מהם, בזה שיש לנו מנוע ויז'ן כזה, זה גם היכולת, וזה ככה, במי שבנה רובוטים ונאלץ להתמודד עם הדברים האלה, זה להתמודד עם מכשולים בדרך, שזו אולי המשימה הקשה ביותר שיכולה להיות, כי זה unexpected. נורא קל לאמן רובוטיקה בסימולטור, נורא קל להתאמן על מכשולים, בסוף העולם האמיתי מלא במכשולים שלא צפינו אותם, ואם אני יכול להגיד לרובוט, תתכנן מסלול שמגיע עכשיו למטבח, ואם אתה רואה מכשול בדרך, תעקוף אותו, ותיזהר לא לפגוע בשום דבר, וככה לאט לאט לייצר לו איזושהי שפה פנימית כזאת, אז הדבר הזה מאוד מקל עליי את כל העבודה הזאת בעצם. אני לא צריך לעבוד רק עם הסנסורים שהיום אנחנו משתמשים בהם למכשולים, time of flight, או LiDAR, או אולטרסוני, או כל מיני סנסורים אחרים, בעצם כאן אני משתמש במצלמה, ואני נותן ל-Foundation Model לעשות בשבילי את העבודה. אז זה ככה עוד תחום נורא נורא מעניין, ושוב, שאפשר לעשות אותו מחר בבוקר. והנקודה האחרונה, ששוב, שאני מוציא אותה מהסרטון, זה כל הנושא של האינטראקציה עם הרובוט, וכאן זה משהו נורא מעניין, זאת אומרת, דניסה ראתה את זה בקטנה, שאני נותן לו לשפוט בגרמנית, ואני מקבל תשובה באנגלית, נניח, אבל לא יודע, למי פה ברמת יד יש את האפליקציה של ChatGPT בטלפון? אחוז נכבד, אז אני בטוח שניסיתם לדבר איתו בעברית. יש לו עברית נחמדה, מעניינת, אבל הדבר המדהים זה כשאנחנו מדברים איתו בעברית, הוא עונה לנו בעברית. כשאני אדבר איתו בגרמנית, הוא ידבר איתי בגרמנית, ואם אני אגיד לו עכשיו בעברית, תן לי את התשובה באנגלית, אז הוא יענה לי באנגלית. זאת אומרת, הוא יודע לדבר אליי באותה צורה שאני פניתי אליו. אם אני אגיד לו שאני בן 5, אז הוא יענה לי, כמו שהוא היה עונה למישהו בן 5, בעתיד כנראה הוא יזהה לבד שאני בן 5, מנטלית הוא אמור כבר עכשיו, והוא יענה לי בצורה שמצופה לענות למישהו שהוא כאמור בן 5. אז כל הדבר הזה של האינטראקציה, זה גם משהו שאנחנו יכולים כבר היום ליישם אותו בעצם, ומה שזה אומר זה שאני יכול גם לתת לרובוט להבין אותי בפקודות נורא נורא פשוטות, אבל גם חזרה לקבל אחר כך את הרפורט של הרובוט, ראית דברים מוזרים כשעשית את הסיום? הסתובבת לי עכשיו בבית, אתה זוכר אולי איפה שמתי את המפתחות? את כל השאלות האלה זה שאלות שאנחנו נוכל לענות עליהן מחר בבוקר. זאת אומרת, זה דברים שאנחנו, שוב, זה יעלה לכם המון המון טוקנים, זה לא מעט כסף, אבל זה שאלות שאנחנו כבר עכשיו יכולים בעצם ליישם במערכות רובוטיות, וכל האתרים שדניס מקודם נתנה ומה שאני נותן, מאפשרים לכם בעצם להתחיל ולהיכנס לתוך העולמות האלה. עכשיו נכנס הקאץ' הקטן, כל מה שאני אומר זה נורא יפה בתיאוריה, אבל כמה מכם בנו מערכות רובוטיות שהלכו אחר כך ללקוחות, שוב ברמת יד, כבר פחות ידיים מורמות. סתם מעניין אותי ככה, מישהו מכם מוכן להגיד מה הייתה הבעיה הכי גדולה שלו ביום שהוא פגש לקוח? אז זאת בעצם התשובה, זאת אומרת, אנחנו מתאמנים למשהו מסוים ואנחנו יודעים לעשות את מה שהתאמנו עליו טוב מאוד, אבל אז מגיע לנו כזה שביעי באוקטובר ועושה לנו משהו שזה כל הכוח ונותן לנו איזושהי סביבה שאנחנו לא התאמנו עליה מעולם, ובמקרה הזה אנחנו צריכים לקוות שהאימון הגנרי שעשינו יעבוד. אני אתן לכם ככה רמז, הוא לא. ובעצם מערכות אוטונומיות לא יכולות להתבסס על 90% הצלחה, שזה בערך ההצלחה היום אם אנחנו מסתכלים, תסתכלו על המצגות של DeepMind ושל OpenAI, אז הם מדברים היום בעולמות האלה של החיבור עם פינגר, עם הרובוט, וזה על סביבות ה-90% הצלחה בהבנה של משימה וביצוע מוצלח שלה. האחוזים האלה יורדים עוד יותר כשאנחנו מדברים על edge cases, זאת אומרת שאנחנו מדברים על דברים שהמנוע לא אומן עליהם קודם. דניס גם דיברה על זה בקצרה, אני אתן לכם איזשהו ניסוי מחשבתי ככה שמעניין לעשות אותו. מישהו מכיר את הניסוי מהתמנון והאנשים על שני האים, איש A ואיש B? זה מאמר נורא מפורסם משנת, לא זוכר, נראה לי מלפני 4-5 שנים, על בעצם כל התחום של AI, שהתחילו עולמות של Generative AI, אבל לא רק, שהתחיל בכלל כל העולם של Semantic AI, בעצם דיברו, אוקיי, איך מחר בבוקר? אני אוכל לדבר עם הרובוט הזה ואני לא יודע, זאת אומרת, הוא יעבור מבחן טיורינג ואני לא יודע שזה בכלל רובוט, זאת אומרת, אני אחשוב שבאמת מדבר מולי בן אדם. והניסוי המחשבתי בעצם שמציעים
זה שיש שני אנשים שמכירים אחד השני בצורה מושלמת, והם נמצאים על שני איים בודדים. איכשהו הם הגיעו לשם. ואיכשהו בין שני האיים האלה גם יש נלן, יש קו נקודה לנקודה, סיב אופטי, שמישהו מתח בין שני האיים האלה, והם תקועים. בן אדם אחד ב-EA ובן אדם אחד ב-EB, ואיזשהו תמנון מרושע תופס את הסיב ומצליח להתחבר באמצע הסיב, ובעצם מאזין לכל התעבורה שעוברת, ופשוט לומד במשך שנים, הוא לומד את התעבורה שעוברת שם, כשזה אומר בוקר טוב, והצד השני עונה לו בוקר טוב, מה שלומך, הוא לומד את כל הדברים האלה, ואז מגיע יום אחד ויש סופה נורא נורא חזקה. התמנון שלנו, סליחה, או לפני זה, התמנון שלנו באיזשהו שלב, מחליט שהוא כבר יודע את הכל, אי אפשר להפתיע אותו, כבר חודש שלא היה משהו בשיחה שהוא לא ידע, הוא חותך את הסיב הזה, ובעצם מעכשיו כל מה שצד א' שולח לצד ב', התמנון הזה מאזין לו ובעצם מחליט מה הוא שולח, הוא יכול לשלוח מה שהוא רוצה, וכנ"ל בצד השני. ובעצם התמנון ממשיך לנהל שיחה מול צד א' ומול צד ב', שאלה בכלל חושבים שהם מדברים אחד עם השני. אבל אז מגיע יום אחד סערה, שפוגעת רק באי של צד א', וצד א' כותב, הצילו, הצילו, הכל פה מוצף, אני לא יכול להסתדר פה. ואז צד ב' עונה לו, איזה כיף, גם אני שותה עכשיו קפה. וזו בעצם הבעיה וההטייה המרכזית של כל המודלים האלה של AI. זה מודלים סטטיסטיים בסוף, הם יודעים את מה שהם יודעים, הם לא מסוגלים לייצר מידע חדש, בשלב הזה לפחות. ולכן מקרים שלא נתקלנו בהם, הם לא ידעו לפתור אותם. וזה משהו שצריך לזכור אותו וצריך להיות מודעים אליו כל הזמן. אז אם אמרתי ש-90% זה לא מספיק, ואני מגיע מחברה שמפתחת מוצרים שהולכים ללקוחות שאם אני אתן להם 90% הם פשוט לא ישלמו לי, אז נשאלת השאלה, מה אני עושה? איך אני משתמש בעצם בחברה שלנו, באינדור רובוטיקס, איך אנחנו משתמשים בעולמות ה-GenAI? אז הכנתי סרטוט של אגב שרק אנשי מייקרוסופט מכינים תרשימים, אבל שלי תראו פשוט יותר מהתרשימים שהוצגו בהרצאה הקודמת. בגדול אנחנו אוספים המון המון דאטה. אנחנו אוספים מידע מחיישנים, ואנחנו אוספים מידע שיש לנו על איפה, על מה אנחנו מסתכלים. אני יודע לאן הרובוט מסתכל, אני יודע מה הוא אמור לראות, אני יודע איך המפה שלי נראית, יש לי המון המון מידע מקדים, אני יודע גם מה היה לי מקודם, יש לי משימות שהיו, יש לי מידע reinforcement שאני מקבל מהתמיכה שלי ומהלקוחות שלי, שאומרים לי, תקשיב, זיהית שזה בן אדם, אבל זה בכלל קולב. דוגמאות מהסוג הזה, אין לנו כאלה, נכון? אנחנו נצלנו AI הוא 100% מדויק. אנחנו מרצים איזשהו מנוע מקדים שלנו, שבעצם מקבל החלטה רגעית כזאת, רגע, יש לי פה משהו שאני בכלל מזהה ששווה עכשיו לשלם מחיר של טוקן ולפנות לפריטריין ובעצם להריץ אותו עכשיו, או שרשתות שאתם מימנתם אותי עליהן מספיק טובות. ובעצם אנחנו מריצים את הרשתות שלנו בדרך כלל, עושים איזשהו זיהוי ראשוני, על הזיהוי הזה אנחנו מריצים אחר כך, במידה ובאמת התקבלה התוצאה חיובית, אנחנו מריצים איזשהו מנוע LLM או איזשהו pre-trained transformer כמו GPT, ואת התוצאות האלה אנחנו מאחדים ביחד, וכל הדבר הזה רץ באיזשהו מבנה איטרטיבי של כל המשימות. אנחנו חוזרים על אותה משימה שוב ושוב, נניח הכלי שלי מותקן במחסן ואני צריך לבדוק שהמידוף במחסן לא עקום, אני בודק שוב ושוב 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 אני רץ בעצם על אותו מידע, וברגע שיש שינוי, אני נורא בקלות אדע לתפוס את השינוי הזה, כי אני בעצם מכיר איך המחסן הזה אמור להיראות ביום יום, ולכן אני אדע להתריע, היי, יש פה איזשהו כיפוף במידוף של המחסן. אז דיברתי על זה שאנחנו בדרך כלל עושים tool second layer validation, או אוגמנטציה בעצם של ה-AI שלנו, ואני אתן לכם איזושהי דוגמה של פעילות שאנחנו עושים אצלנו בחברה היום. השכבה הראשונה בעצם שנעשית זה שכבה של מנוע קונבולוציוני רגיל, יולו לצורך העניין, או כל אחד אחר, שבעצם מזהה בני אדם בתוך מחסן. הוא זיהה את הבני אדם האלה, ואז בעצם אנחנו פונים למנוע הפריקאי, ואנחנו אומרים לו, תחזיר לי תשובה שהיא בפורמט JSON, פורמט שאני מוכן והמערכת שיודעת לקרוא אותו, שבעצם יודע להגיד לי מה הלבוש של האנשים שנמצאים באזור הזה במחסן. עכשיו אני יודע שזה אזור תפעולי, אני יודע איך האנשים האלה אמורים לראות, מה הם אמורים ללבוש, ותחזיר לי בעצם מה הם עושים כרגע. זאת אומרת, אני רוצה לדעת שהם באמת עסוקים בעבודה ולא בדברים אחרים. ו-GPT יגיב לי לשאלה הזאת בעצם עם JSON, אני קצת שיקרתי לכם קודם, אמרתי שאין שום קטע קוד, אבל למרות שג'ייסון זה לא באמת קוד, אז
לא לגמרי, לא לגמרי שיגעתי, אבל זה בפונט של ג'וסטרדנסק. והוא יודע להגיד לי, החבר'ה שם לובשים את הביגוד שלהם בצבע וז' וזה בעצם זה ויוליישן של חוקי העבודה, כי במחסן צריכים ללבוש אפוד זוהר בצבע צהוב וכסדה. והם בעצם לובשים רק את האפוד בצבע, את הז'קט שלהם בצבע וז' ואחד מהם יש לו גם כובע בצבע אדום. זה לא לבוש שאני מצפה שיהיה אותו לעובד במחסן, ואני יכול בעצם להעביר למי שמשלם לי כסף סט של הודעות כאלה, של ויוליישנס שאני זיהיתי, ובעצם לתת לו שירות של סייפטי בצורה הזאת. קצת דוגמאות של אינטראקשן. אז אנחנו בעצם היום מדברים על יכולת של סקיידולינג של משימות. זאת אומרת, אני רוצה, עד מה שעשינו עד אתמול בבוקר, היה לנו סקיידולר, יש לנו עדיין סקיידולר שצריך בגדול לעבור הכשרה של יומיים כדי לדעת להפעיל אותו. מסמנים לו מתי רוצים שהוא יזהה את זה ומתי רוצים שהוא יזהה את זה וכל מיני דברים כאלה. והמעבר שלנו היום הוא לעולמות של אני רוצה שכל יום, פעמיים ביום, תבדוק שכל המטפים שאמורים להיות על הקירות במשרד עדיין שם. ומהדבר הזה הוא מייצר לי אחר כך את הסקדולינג שאני רוצה, שאני צריך בשפה שהמערכת שלי יודעת להבין אותה. אתם יכולים לראות פה דוגמאות נוספות. אני רוצה נניח את הדוגמה של האור שראיתם, ותנו לי נניח רפורט, אני רוצה רפורט בסוף היום, של כל הפעמים שאני ראיתי את דלת החירום חסומה על ידי איזשהו פלט בתוך המחסן. ובעצם הוא עובר על כל הדאטה שאני כבר צברתי בתוך המערכת, אני מכניס את הדאטה הזה לתוך המודל, ובעצם הוא יודע להגיד לי, וכבר מחזיר לי דוח, בשעה 12 מישהו הכין פלטה שחסמה את יציאת החירום, ובשעה ככה זה קרה, ובשעה ככה זה קרה, ובעצם הכל בשפה ובצורה שהמפעיל נורא נורא רגיל לדבר עליו. יש כמה חסרונות ל-Gen AI, ברובוטיקה. מניתי כמה שנראה לי נורא רלוונטיים לפורום פה. קודם כל העלות. העלות לאמן איזשהו פלייבר שלנו, מנוע פאונדיישן מודל שהוא מומן על הדאטה שלנו, בהנחה שיש לנו כמויות גדולות של דאטה, או בהנחה שאנחנו באמת רוצים שהוא יהיה כמו ChatGPT, שהוא ידע הכל ויומן על כל ה-common knowledge בעולם, מה שמקודם דניס ראתה, ויקיפדיה וכל זה, יש אתר שהוא common, כמו גוגל כזה, אבל כאילו כל הדאטה של גוגל רק פתוח בפורמט שהוא, שכל אחד מכם יכול להוריד אותו, זה, אתם רק צריכים דיסק קשיח של איזה 20 פטאבייט, אתם יכולים לעשות את זה. אם אני רוצה לאמן על זה, זה 3, 4, 5 מיליון דולר. זה 3, 4, 5 מיליון דולר לאמן מודל כזה. זה הסיבה שרק חברות מאוד מאוד גדולות היום נותנות לנו מודלים ברמה הזאת. אבל אם אתם רוצים לאמן אותו על איזשהו סאבסט מאוד קטן, על הדאטה הנורא קטן שלכם בתוך הדאטאבייס, ואתם לא צריכים שהוא ידע לענות שאלות על, בשפה לילד בן 5, ולא יצטרך לענות על כל מיני שאלות מורכבות אחרות על דאטה אחרת, אז אתם יכולים לעשות את זה כנראה מחר בבוקר, וזה יהיה בסדר, וזה גם לא יהיה יקר מדי. אם אתם לא מאמנים אותו על אם אתם לא מאמנים מודל משלכם, אז יש לכם עלות לכל קריאה. העלות היום לקריאות במנועים הרגילים זה, אנחנו מדברים על סנטים בעצם לקריאה, זאת אומרת לכמות מסוימת של טוקנים. דניס הזכירה את ה-4O מיני שהוא זול יותר, אני לא זוכר בדיוק כבר, אבל הוא איזה 15 סנט, לא, לא זוכר כבר לכמה, אבל הוא קצת יותר זול. אבל יש איזושהי עלות, זאת אומרת, אתם צריכים להיות מוכנים לזה שיש עלות, זה לא ה-AI הרגיל שאתם מאמנים על ה- NVIDIA GPU שיש לכם בקלאסטר ואחרי זה משתמשים בו חופשי, זה קצת יותר כבד. הבעיה השנייה שדיברתי עליה זה Not Predictable Enough, וזאת בעיה אמיתית בעולמות הרובוטיקה. אנחנו צריכים דברים שאנחנו אומרים לו, תעשה את אותו דבר פעמיים, ואני מקבל את אותו דבר פעם אחרי פעם, בלי שינויים. מי ששיחק עם ChatGPT, שאני מניח שזה כל אחד שיושב פה, יודע שהוא גם יודע לפעמים להזות, הוא לא תמיד אומר את האמת. וזו בעיה מאוד מאוד קשה בעולמות שלנו, כי אם הוא חושב שהוא יכול לעבור דרך אזור מסוים והוא לא באמת יכול לעבור, כי הוא סיפר לי שזה לא אגם, אלא זה רצפה שהיא משתקפות, ואני עכשיו אעבור דרכה, זה יהיה לא נעים.
אז צריך להיזהר גם מהדברים האלה. והדבר האחרון, אין עדיין מנוע LLM-י ברמה הזאת שאנחנו מדברים עליה, שיכול לרוץ על מיקרו בקרים. זאת אומרת, אנחנו עדיין מדברים על סביבות שהן עתירות ביצועים, גם אם זה ב-NVIDIA אפשר להריץ על ג'טסונים וכמובן, עדיין זה לא סביבה עם הרחפן הפשוט שאנחנו נקרא אותו, נקנה אותו ל-API, לא בהכרח יהיה לו את הכוח עיבוד שאנחנו צריכים בשביל להריץ מנוע מהסוג הזה, ולכן יש עוד זמן עד שזה יגיע לשם. שאלתי את עצמי איך לסיים סשן שהוא על ג'ן AI, זה ייתן לכם קצת תקווה שההרצאה מיד מסתיימת, אבל אחרי זה תגלו שיש עוד כמה שקפים. שההרצאה הייתה אמורה להסתיים שם, אבל אז גיל אמר לי, אתה לא יכול לסיים בלי להגיד משהו חיובי על העתיד, אז הוספתי עוד כמה סליידים שיראו טיפה יותר חיוביים. אז קודם כל, אני מאמין שאנחנו נראה בתקופה הקרובה שיפורים שיענו על לפחות רוב הבעיות שאני העליתי מקודם. אנחנו כבר רואים את הפורום מיני ששוב דניס הזכירה מקודם, שיצא רק לפני כמה ימים, אז בעולמות הקוסט, בסוף זאת הפונקציה מטרה היום של כל החברות האלה, של גוגל ו-OpenAI ופייסבוק וכל מי שמפתחים מנועים, בסוף המטרה שלהם זה שישתמשו במנוע הזה, ולכן תמיד הניסיון יהיה כמה שאפשר להפחית את העלות של השימוש של זה, וחוק מור עובד גם במקרים האלה. בסוף דיסקים קשיחים הייתה איזושהי נקודה שעברנו לענן, וכבר לא עניין אף אחד העלויות, והגענו לאיזושהי יצירה שם. בהוזלה של מחירים, הייתה תקופה שמחירים של דיסקים ירדו ספציפית, אני מאמין שאנחנו נתחיל לראות את הדברים האלה שוב. הפרדקטביליות של המודלים, אני מאמין, גם תשתפר ככל שהאדופשן של המודלים האלה יהיה גבוה יותר, ובעצם הם ייהנו מהתכונה הנורא בסיסית של ה-reinforcement שאתם עושים ל-ChatGPT בלי אפילו לדעת את זה. Now the image that you generate is not good enough, please do it again, this time try to make it look real. זה אחד הדברים שאני כותב הכי הרבה כשאני מייצר עם דלי תמונות, וגם ה-lightweight. בנושא של יומנויד, הבטחתי לכם את זה בהתחלה, אז אני מאמין האישי שלי, אמרנו את זה גם בכמה מפגשים שהיו בתחילת הדרך לפני 7 שנים, אני לא האמנתי אז ואני לא מאמין היום שאנחנו לפני פריצה, שאנחנו הולכים לראות רובוטים שהם אנושיים, שהולכים להיות ולשטוף לנו את הכלים בבית ולהכניס למדיח. כן, אנחנו נתחיל לראות את הרובוטים האלה בכל מיני מקומות, אנחנו רואים היום במלון
משהו שאני לא יודע אם שאל כולו יומנויד או איזשהו טאבלט על סטרואידים, אבל הסיבה העיקרית שאנחנו נראה את זה, כי הדבר הזה הוא פאקינג יקר. העלות של רובוט כזה, ה-bill of material של מכונה ששוקלת 80 קילו והיא בגובה של 1.80 מטר, הוא עשרות אלפי דולרים. העלויות תחזוקה של הדבר הזה הן מאוד מאוד גבוהות. אם אתם את האוטו אחת לשנה לוקחים למוסך, ובאוטו שלכם יש מנוע אחד, או אם יש לכם רכב חשמלי, אולי 4 מנועים, תחשבו כמה פעמים רובוט שיש בו 100 מנועים צריך לראות מוסך, יותר מסיטרואן כנראה, אז אני לא צופה שזה משהו שאנחנו נראה בזמן הקרוב. מה אני כן צופה שאנחנו נראה? אני מקווה שזה הסלייד הבא ואני מבטיח שהוא בערך האחרון. אגב, אני כן מאמין שאנחנו נהנה מהיכולות האלה של ה-conversation וזה בסירי, אלקסה, שהופכות להיות חכמות יותר. אבל מה שאני כן מאמין שאנחנו נראה, זה כל העולמות של ה-pervasive computing או ubiquitous computing, כל העולמות שהמחשב הוא בעצם חלק מאיתנו ואנחנו יכולים לדבר איתו, שיש לנו את האלקסה בחדר שאני יכול להגיד לה, אלקסה, אני יוצא עכשיו לשעה, תסדרי לי את הבית, והיא תפעיל כל מיני מכונות, היא תפעיל לכם את הרומבה, והיא תפעיל לכם מכונות אחרות, שיעשו כל אחת פעולה נורא נורא ספציפית, אבל את הפעולה הספציפית הזאת הם יעשו ברמה טובה מספיק, ואנחנו פשוט יהיו סביבנו מלא מכונות כאלה, שאחת תדאג לקצץ את הדשא, ואחת תדאג לנקות את הפרקט, או לשמן אותו. הפרקט, הלכו, יש לנו פה החבר'ה של הדשא כאן, איפה החבר'ה של הריצוף? החבר'ה של רצפת אפוקסי, גם הלכו? פה, רצפת אפוקסי פה. אז בסוף אנחנו נראה כל מיני מכונות כאלה, שלכל מכונה יש איזשהו ייעוד, והמכונות האלה חיות מסביבנו ופשוט עושות לנו את החיים הרבה הרבה יותר קלים, זה איזשהו ויז'ן שמנחה אותנו בתור מובילי הקהילה, וזה מה שאנחנו מאמינים שאנחנו יכולים לראות מחר בבוקר, ולפי זה אנחנו מנסים לייצר מוצרים שיוכלו לנו בעצם על הדבר הזה. זהו, סיימתי, ועוד תמונה של... אבל אתה יודע, הפרומט לדבר הזה היה לנסות לייצר את הסטיקר שלנו. מי שמכיר, תייצר לי יד עם גורמט של מגן דוד, וזה מה ש... כן, זה נכון, לא אמרתי לו עם 5 אצבעות, אבל אני מאוד אהבתי את התמונה הזאת, אני חושב שזה סיום ראוי לסשן על ג'ן-איי. אז זהו, תודה, ומשתמש.